18-6. עוד 2 נקודות זה כבר. 19-7, יפה מאוד עם פורטנייט ו-1-8. והמשחק נגמר 28 לטים ברול סטארס. אפשר כפיים לטים ברול סטארס, חברים. 28 נקודות זה המון לטים פורטנייט. זה לא רע בכלל. אני לא בטוח שטים ברול סטארס יצליחו לעבוד בזה. מצב הנקודות נכון לעכשיו על המסך כדי שתוכלו לעבוד. אבל עכשיו אנחנו עוברים לפורטנייט, חברים. אתם יכולים להירגע. אנחנו עוברים למשחק של טים פורטנייט. אז חברים, שימו לב, 4 נגד 4 עד 20 נקודות. והאם טים ברול סטארס יצליחו להשיג 8 ומעלה? אני לא בטוח. חבר'ה, אתם יכולים להיכנס למשחק, יוטיוברים יקרים. אתם יכולים להיכנס לתוך המשחק. בואו נראה שכולם נכנסים. כנסו למשחק, ארל היקר, גל כהן, תיכנסו למשחק. חברים, תאשרו לי שכולכם בפנים. אני רוצה לראות שכולם בפנים. מעולה. קהל פורטנייט יקר, אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1. התחלנו, חברים, בהצלחה לשני הטימים. 4-4 בפורטנייט, הנה זה קורה. תתפסו צד בבקשה, יוטיוברים יקרים, תתפסו צד. בבקשה, הנה נכנסים. אני מזכיר שזה עד 20, יהיה מעקב על הנקודות. בהצלחה לשני הטימים. הנה, אנחנו מתחילים. קדימה, שים לי מוזיקת אקשן בבקשה. בואו נתחיל. אוקיי, אנחנו רואים כרגע את סרבי ומישהו שקוראים לו אינדה. אני אינדה, הוא כנראה לא אינדה. אנחנו, רגע, אני לא רואים כרגע את המסך. קפה להם המסך? מושלם. אנחנו רואים כרגע את שירי מטים פורטנייט. כרגע חברים מעדכנים אותי שיש 1-0 לפורטנייט. סרבי הצליח להביא נקודה ראשונה. חבר'ה, זה ההזדמנות לעודד את הטימים. פורטנייט! פורטנייט! תעודדו לה! תקשיבו לכם! אנחנו מתחילים הנה מגיע מאפין, תחת מתקפה עכשיו. וואו, מאפין מצליח להוריד את סרבי 3-1 לפורטנייט. 3-1 לפורטנייט נכון לעכשיו. המשחק הזה מאוד מאוד מהיר. אני מזכיר לכם שיש פה 8 שחקנים. בום בום. וואו, חברים, שירי הפסידה 4-2. אני לא מאמין. פורטנייט כרגע עדיין מובילים כמובן. בואו נראה מה הולך לקרות עכשיו. בפורטנייט מאוד קשה להישאר כקבוצה בגלל כל הבניות. מאוד מאוד מסובך, אבל אתם כן יכולים לראות שהם רואים את הקבוצה שלהם. אנחנו כרגע רואים את איציק, והנה הוא מוצא מישהו מטים ברול סטארס. מנסה להוריד את הבניין, מפיל מישהו למטה ומצליח לתת נקודה 5-2 לפורטנייט. יפה מאוד, איציק. תראו לי בבקשה את סומין. בואו נראה את סומין. אני רוצה לראות את סומין. חבר'ה, סומין אחד משחקני הפורטנייט הכי טובים בארץ. בואו נראה מה הוא מתכנן לנו כרגע את הקורס בתוך בניין. מנסה לצאת. סומין, אנחנו כרגע מסתכלים עליך. הנה סומין יוצא. בואו נראה את סומין מוצא מישהו לשונה הצעדים. סומין כרגע מחפש שחקן מטים ברול סטארס. הנה הוא קולט אותו. הנה הוא יצא עליו. בום! וואו! תראו איזה צעירים סומין עושה. מפילים אותו למטה. הנה הוא בקרב. מנסה למצוא מישהו שמתקפל. הנה מישהו! וסומין בנקודה מטורפת. 7-3 לטים פורטנייט. חברים, 7-3. אנחנו כרגע רואים את סרבי. בואו נראה את סרבי. סרבי כל טים פורטנייט פה בקהל. מסתכלים עליך. הנה סרבי בקרב. יפה!